הברווז, החמור, התרנגול, קוקוריקוקו. הוא משתף. הוא יזמר עד אור הבוקר. הברווז, החתלתול, לא זה החתול, החתלתול, מיהו מיהו, הכלבלב, אהו אהו, החמור, התרנגול, קוקוריקוקו. הוא יזמר. זהו? כן, זהו. עופריקי? ברבאבא? ברבאבא נולד בגי, הוא גדל בין עצים וברא, אך בגלל שהייתה לו צורה משו, צחקו עליו כל לילה. ברבא, ברבא, אין כמוך באור, ברבא, ברבא, אוהבים אותך כולם. יופי. כל הכבוד. כפיים. כפיים לעופרי. תעשה כפיים לעופרי. תעשה טובה לעופרי ותעשה כפיים לעופרי. לא? לא? הנה, בוא נעשה רכבת. עוד אחד. אוי ובוי.